מארבע פרשיות שצריכים להיות בחודש הזה, שניים מהם כבר קראנו, שקנים וזכור. נשארו שניים, פרה והחודש. שבת הבא קוראים פרשת פרה. דעת תוספות בברכות של דגימן, פרה היא מהתורה, קדושת פרה. זה לדורות שהיו צריכים לדעת לטהר את עצמם לפני שיבוא פסח, שיוכלו לאכול קומה פסח. אז לכן היו מחזים ברבים בשבות הממת, חייב לטהר ביום השלישי וביום השביעי, לעזות עליו מפרה אדומה. ואחר כך תובל, נעשה טהור. עשו את זה בשישה. אנחנו רואים בתורה, והיו אנשים אשר היו טמאים כנפש אדם, ולא יחדו לעשות הפסח ביום ההוא. מאלה היו? הגמרא אומרת, נושאי ארונו של יוסף היו. יוסף הצדיק, קודם לקח משה רבנו את עצמו של יוסף עמו, ומסר את זה כדי אנשים במשך המדבר, והיו טמאים. כשנוגע באמת טמא, יוסף הצדיק היה צדיק גדול. לא נכון מה שכתוב באיזה מדרשים, שהצדיקים לא מטמאים. זה לא נכון. צדיקים מטמאים. אסור לכהן ביום בזמן הזה, בזמן הזה ללכת בקברו של צדיקים. אבל הצדיקים הכי גדולים, אסור להם ללכת. קברת המכפלה, לא כנס במכפלה. קבר רחל, לא ללכת. ככה זה. זה היה תורה גזרה, לנפש לא יטמא בעמיו. זה גזרה לגדולים, זרוע לקטנים. יש קטנים בגיל, יש קטנים בדעת. עושים שעושים מצווה, זה לא מצווה. צריך לזהר בזה. יש מביאים ראיה, כתוב בגמרא, שרבי עקיבא, שיעמיד את העונה בתורה שלו. הוא נהרג ביום הכיפורים. היה השמה שלו רבי יהושע הגרסי. הוא היה השמה שלו. הוא היה מביא לו מים, מביא לו כדי חיותו. ערב יום הכיפורים, עזב אותו, הלך לבית כנסת. יום הכיפורים הרשעים האלה, הוציאו אותו להורג. סרקו את בשרו בסרקות של ברזל. והיה מייחד שימוש לקדוש ברוך הוא, שמע ישראל. שעה שהיו סוכים את בשרו. ונפטר בה ביום. למחרת, ברבי יהושע הגרסי, רואה מורו ורבו נפטר. תחיל לבכות, מה יעשה? והיה שם החוק. הרוגי מלכות, אסור לקבור אותם. החוק, גמטרה גיהנם. ככה להם חוק. הוא לא יכול לקבוע בו, הוא לא יכול לעשות שום דבר. ביי, דיו הנביא. כל השונים שם, הרדים אותם. אוף! כולם נפלו. הם קרעו ונפלו. קראת יהושע הגרסי, עשו יחד את רבי עקיבא, והחילו את היותו. אמר לו, מורי ורבי, דיו הנביא. אז הוא אומרים, פנחס, הוא אליהו. מנחת כהן, איך אתה מטמא לו? אמר לו, חייך, צדיקים אינם מטמאים. כתבו התוספות, הכוונה בשעת הלוויה, אז לא מטמאים. אם לא ילוקח אותו, אין מי שיקח אותו. וזה באמת מצווה, שלא קוברים. היה מותר לעשות. אז לקחו אותו וקברו אותו, איפה שקברו אותו. אבל סתם ללכת לקבר, זה אסור לגמרי מהתורה. צריכים להיזהר.
תראו איזה כהנים שולחים למקומות כאלה, צריך להזהיר אותם, שזה אסור. גם בערב ראש חודש ניסן, רגילים ללכת לבקר בבית הקברות, צריך להזהיר על זה, שלא ילכו למקום אפילו צדיקים גמורים, אסור ללכת לבקר שם. כהן ישמור את עצמו, ישמור קדושתו. קדושתו היא עונמית. לא בזר בית המקדש דווקא, גם עכשיו. כאן בקדושתו, לכל דבר שמה קדושה. לעבוד את הספר תורה ראשון. זה עכשיו בית המקדש, אבל אני צריך לשמור בו קדושתו. זהו, לכן צריך להיזהר בזה. חוזרים לעניין. פרשת פרה, כדי להשמיע לכולם, שילכו ויתארו, משהו תם אמת, שילך ויתאר. היה בעמונתנו, איננו איפה פרה אדומה. אבל קריאת הפרה, פרשת פרה, כאילו יש לנו, כאילו אנחנו מתארים. זה התחלת תרת קדושה. לא לעניין תומה, לתמות אמת, אלא לעניין זכין לכבוד החג, לכבוד הרגל, שני יותר טהורים. כותב רבנו חידה בשם סבו, רבי אברהם אזולאי, מיום פורים עד יום פסח 30 יום. כל 30 יום האלה, הקדוש ברוך הוא, מריד מכל אחד ואחד מהעוונות שעשה, שיש לו דמעת תומה, מריד לו חלק אחד מ-30 שמגיעים לפסח, פסח הוא להשם. כולם טהורים, נקיים. כן, לכן, זה בימים האלה, מתעסק בתורה, במצוות, מעשים טובים, להרבות תורה, התורה מתארת את האדם. לכן זה רוב הימים האלה. פרשת החודש, חד יום שבת שאחריו, זה יום חודש ניסן, חד יום בשבת. חודש ניסן בשבת. ואותו יום בעצמו קוראים, החודש הזה לכם, יש חודשים. כיוון שזה שבת, ויש תקנות גדולים, עונים, שבעה עונים בספר הראשון. תמיד רבותינו עשו שישה בראשון, השביעי קורא בשני, שני זה קראת חודש, שלישי חודש הזה לכם. אבל מקומות גדולים רוצים שכל אחד יגיע לזמן תורו שעלי לספר תורה פעם בחודש, לכן מספים עונים. לא מספיקים בשבעה עונים. לכן כבר בספר הראשון יש שבעה עונים במעלה. לכן צריך לומר קדיש. שלושה קדישים. אחרי הראשון, אחרי השני, אחרי השלישי. כל זה שהוסיפו עונים, והם לא הוסיפו, שאלו על פי ההלכה, ועכשיו שישה בראשון, לא אומר קדיש. עוד לא נשלם חובת היום. רק אחרי ספר שני, ספר שלישי, אומרים קדיש. הראשון לא יאמר קדיש. ואצלנו פה נוהגים להעלות הרבה עונים. כל שבת. לא מסתפקים שבעה עונים. שיש גג גדול בפרט הסף. מאה, מתי הגיע תורו של אחד, נהיה רק שבעה עונים, לכן מוסיפים מעט. מותר להוסיף. קודם מוסיף, מוסיפים לו. כך פסק מרן, שבת ויום טוב, אף הפי שאין פחתין מהם, מוסיפים עליהם. מוסיפים להוסיף, מותר. יש דעה יחידה, ולא פוסקים כמותה, והיא דעת הרשב"ץ. הרשב"ץ אומר, לא, לא יעלו יותר
בשבעה עולים. למה? הוא אומר, נכון במשנה כזו, שמוסיפים עליהם. אז מה, לחלוק על המשנה? לא. הוא אומר, בזמן המשנה היה נהוג, העולה ראשון, הכהן, מברך אשר בחרבנו. ברכה חרבנו מברך. משלים, מברך אשר נתן לנו. וכל העולים לא היו מברכים. אז הם רוצים להוסיף, מוסיפים, מה יש? לא, אני מברך. ועכשיו, שיש ברכה אשר בחרבנו, כמו שהגמרא אמרה, שעכשיו תכינו שכל עולה יברך. ובמקרה זה יהיה ברכה להיכנס ברכה. מספיק שבעה עולים, מברכים. אבל לעשי עולים יהיה עוד עולים, וברכה להיכנס ברכה. כך הוא כותב. אבל לא כך הלכה. הרמב״ם היה אחרי התלמוד. מברכים בכל כל אחד ואחד מברך. הוא כותב שמה, אין פחתים מהם, אבל מוספים עליהם. זה רק פסק מרן, תענה מהרשבץ. וככה לך, שמותר להוסיף. כמו שמותר להוסיף, אם עלו שבעה עולים בספר הראשון, אומרים קדיש. נמצא שלושה קדישים אומרים. המסיים בראשון, וכן בשני, וכן בשלישי. חודש ניסן, חודש מיוחד במינו. ראשון הוא לכם לחושי השנה. דבר מיוחד זה חודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים. קודם הוא היום מהחודש, כמו שהוא ראש חודש. לא אומרים בדוי. ראש חודש אומרים בדוי, לא אומרים. אז כל החודש כולו, חודש ניסן, לא אומרים בדוי. למה? יש טעם בזה. ישראל חנכו את המשכן יום ראש חודש ניסן. ניסן, הכינו את המשכן, נגמר, תשלם כל המלאכה ב-25 בחודש כסלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יצחק אבינו נעקד לגבי מזבח. בניסן, לכן תשאיר את המשכן, לא תקים אותו עד אחד חודש ניסן. וכך כתוב, בחודש הראשון, באחד החודש, הוקם המשכן. כן, באותו יום שהוא הוקם, עשו חנוכת הבית. התחיל יהודה, נחשוב בין עמי נדל ומתי יהודה. הוא בא והקריב. עשה חג גדול, גדול, חלוקת מזבח. הוא עשה יום, אותו היום, חגה גדולה, והזמין כל שבטים אחרים. כן, זה היה יום ראשון. יהודה הוא מלך של ישראל. גור אריה יהודה, כמו אריה הוא מלך החיות. כך יושב במידיו, כמו מלך. לכן הוא קריב ראשון. בא ביום שני, ראובן. אני צריך להקריב קורבן. אמרו, לא, אמרנו משה רבנו. הקדוש ברוך הוא אמר לי שעכשיו קורבן שלי שכר. אבל שכר היה שבט של תלמידי חכמים. כולם עוסקים בתורה. יעמיד 200 ראשי סנהדראות. בישראל. כל התורה שלו. זה כבוד התורה. טוב, אדורסי. לקחו שכר וקריב. נתאם מסוער. ביום השלישי, בא ראובן להקריב. לא אדוני. אמר הקדוש ברוך הוא, זבולון. מה פתאום זבולון? זבולון הוא היה סוחר גדול. כל מה שמרוויח, 50% לשכר, כדי שיוכל לעסוק בתורה. לא 10%, 50%.
ומה, אני אוכל קבב, הוא יאכל פלאפל? כמו שאני אוכל, גם הוא יאכל. 50%, 50%. הוא היה, זאת אומרת, שם נעמל בינו, על יששכר אחיו, שילמו תורה. נתן לו את כל האפשרות. לכן אמר, בצל החוכמה, בצל הכסף. כן, אתה לא נקריא. טוב. אחרי זה מולול, אלא תפדה ראובן, בוא. ראובן, שמעון, על הסדר. כן, זה לומדים אנחנו, כבוד התורה. איך קדוש ברוך הוא חלק כבוד התורה. אבל מי שראובן היה בחור. כן, הם, זה הסדר שלהם. ולכן נהגו לקרוא פרשת הנשיאים בחודש ניסן, 12 שבטים. כל יום קוראים של הנשיא ההוא. ראובן, שבט לוי, לא הקריב. ואתה לא אמר עשה הקדוש ברוך הוא שיקריב. התחיל להסתער, ריבונו של העולם, למה כולם מקריבים, שבט לוי לא מקריב. אמר לו, ואני, אני נותן לך מה שלא נותן לכולם. הלו המשכן נגמר כ"ה בכסלו. באותו היום אני עושה ניסים לבנים שלך, חשמונאים. ועשו חנוכה, ויקריבו כל יום, כל יום, כל יום. 8 ימי חנוכה. כולם עשו במשכן, והלך על המשכן. עכשיו הוא, שבט לוי, זה עוד מעד, יעשו את הקורבן של המשכן. וזה 8 ימי חנוכה. וכיוון שכל יום היו עושים חגיגה גדולה בשביל חנוכת המזבח, לכן גם אנחנו לא אומרים בדוי. כן, יום טוב הוא. אחרי קוראים פרשת הנשיאים, דבריו ביומו. יש חסידים שנוהגים, מוציאים ספר תורה וקוראים את פרשת הנשיאים מתוך ספר תורה. היו כמה גאונים שעושים ככה. הגאון בעל ערוגת הבושם ועוד כמה גאונים. שפתי כהן ברדע ראש עין חולק על זה, אומר, זה מנהג לא טוב. זה לא כבוד, ספר תורה תוציא אותו בשביל קריאה שהיא לא חובה. זה לא חובה, זה מנהג. לכן שפתי כהן חולק על זה. אבל מרן החידה הסכים שמותר לעשות ככה. שאדרבה, ספר תורה לא קורא, לא כותבים אותו בשביל לגנוז אותו. קוראים אותו בשביל לקרוא בו. הגאון רדב"ז היה קורא 2 מקרא ואחד תרגום בתוך ספר תורה. עומד על ידו תלמיד שלו, והוא קורא, היה יודע את המקרא עם הטעמים, היה קורא את כל פסוק 2 פעמים, והתלמיד אומר את התרגום כולו, והוא אומר אחריו. היה מוציא ספר תורה וקורא. הגאון הנציב כתב בתוקפות שאסור לקרוא הנשיאים בתוך ספר תורה. הוא אומר, כל ציבור שקוראים בספר תורה חייבים לברך. וכשלא מברכים, עושים איסור עושים לדבר. הוא מעיר היה מהירושלמי, אבל תמות שלנו לא סובר כך. וחלקו עליו, דחו אותו, כל הגאונים דחו אותו. לכן למעשה, מותר לקרוא בספר תורה, אם נוסעים. אבל הם לא נוסעים להטריח את הציבור, על המקום, גומרים עליהם לשבח, בתוך הסידורים כתוב, וזה קורה כל יום ביומו. כן, כבר עברו 12 יום חנוכת המזבח, 13 לאהרון, בלתחת הנרות. ושבעה ימים של פסח,
תוסיף על 13 זה 20. יצא שני שליש של החודש בשמחה ובששון. לכן, ואי ורבו יצא ורבת הקודשה, כל החודש לא מנה בדוי. כל החודש לא מנה בדוי. ומילה, לא מנה מעכה השם יום צרה. זה לא יום צרה. כל אף שלא מנה בדוי, לא אומרים מזמור של יחד מיום שרה. גם לא אומרים תפילה לדוד. כתוב ביום שרתי יקראך. גם זה לא קוראים. למה? יום טוב. כבר שזה יום טוב, דרגים על המזמורים האלה. מרן סובר שאם אדם יש לו איזה אירוע, מותר לו להתענות בחודש ניסן. אדם יחיד, אבא שלו נפטר, או אמא שלו נפטרה, בספר להתענות באותו היום שנפטרו, להקדיש את אותו היום לתורה. ובאותו היום, כל שנה דנים אותו. אם נניח בנים טובים, עוסקים בתורה, מענים אותו בדרגה. ואם יחס שלום להפך, להפך, ירד. לכן באותו היום זה מסוגל לא רק לטענות, העקר הוא שמתעסק בתורה כל היום כולו, לדון לשמות של אבא שלו, ואז מענים את אבא שלו. ברע מזכה אבא. יש בעולם הבא הרבה מדרגות. מחיל את חיל. כמו שכתוב, צדיקים, אין להם מנוחה ואפילו בעולם הבא. שנאמר, ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוהים בציון. היה רב גדול אחד, קראו לו חוזה מדובלין. היה בעל רוח הקודש, אדם גדול. רבי יעקב יצחק הורוויץ. הוא היה בעיר לובלין, זה עיר של חכמים. היה אדמור, אלפים ורבבות חסידים היו לו. אחד הולך, אחד בא, אחד הולך, אחד בא. יום אחד בולן. סמוני נותרה את הקרמים, קרמי שלי לא נותר אותי. כל הימה מקדש לה את הציבור. מתי אני אעסק בתורה? מתי אני אלמוד תורה? קרע את הגבי שלו. המשמש הקודש, בואי נע. החלטתי מהיום, 3 שעות אני עוסק בתורה, משעה 9 עד שעה 12. באותה שעה תעמוד על המשמר, אף אדם לא ייכנס. אנחנו קוראים קבלה, מעשה מרכבה, צריך עיון, הבנה, יפריעו להם אנשים, זה לא טוב. תעמוד על המשמר, ב-12, תכניס אותם על פי התור. טוב, הדוקטור היה ראשי. וכן, כך היה. כל יום בא ב-9, מתחיל ללמוד עם החיבורה שלו, מניין. שעוסקים מעשה מרכבה, קבלה. ולומדים, עשה 12. כך היה יום-יום. עברו כך חודשיים, שלושה, ויום אחד מתפרץ זה הגבי בזעם. אני לא יכול, לא יכול לסבול, לא יכול. מה קרה לך? מה יש? מה אתה שואל? אדוני, בא השעה, זקנה, זקנה, בעוד 90 שנה, כמו סבתא שלי, ובוכה, רוצה שתיכנס. ואני מסביר לה, הרב עכשיו נומד, תחכי עד 12. אומרת, לא, אני רוצה עכשיו להיכנס. לא הכנסתי אותה, ותחילה לבכות. אז לא יכולתי לסבול. אדוני הרב, תמחול לי. טוב, טוב חביבי, אין דבר. נעשה פעם אחת, נזים בשורת הדין. תכניס אותה, תביא אותה. היא מסתכלת ככה, ימינה, שמאלה. זיהתה את הרב, זה הרב.
אדוני הרב, אתה מכיר אותי? לא גברת, אני לא מכיר אותה. אז אני אציג את עצמי. אני מנקת שלך. אמא שלך ילדה אותך, לא היה נחלה ועניק אותך. ואבא שלך היה צדיק, חפש מנקת, שהיא כולה מדרגה של קדושה. ואני מעידה עליי, בכל ימי חיי, מעולם, לא הכנסתי פירור לפה שלי בלי דברי חלב. החלב איפה נהיה? מהמזון. כן, אם המזון קדוש, החלב קדוש. לכן חפש, הוא מצא אותי. ושאל עליי, ונודע לו שאני ברוך השם בסדר, קרקח אותי והייתי מניקה אותך לשם שמיים, בלי כסף. זכיתי להעניק אותך. רק ככסת גאון עולם, אדמור קדוש. עכשיו באתי לבקש ממך בבקשה. אדוני הרב, מספרת, אני בגילי, לא נשאר לה זרע בחיים. כולם מתו. היא גילי, למעלה מ-90 שנה. בניה מתו, חיו 70 שנה ומתו. לא. עכשיו אין מי שיגיד קדיש. מי יגיד עליה קדיש? אני באתי לבקש ממך, כיוון שזכיתי להעניק אותך. אתה כמו בני, תעשה עמי חסד, תאמר עליי קדיש. אמר, בסדר גמור, גברת, מבטיח לה. ברך אותה, שערי חייבים, כברכה. כעבור שבוע, בואו בסתרו אותו, שהיא מתה. ודעת זקנה נפטרה. הרב סגר את הספר, והלך לוויה. ואמר קדיש ובחיות. וזה אישה צדקת, מהדורות הקודמים. ותאמר קדיש ודמעות של איש. הלכו לוויה, קברו אותה. כל יום, 130 יום שלה, כל יום, מזכיר אותה כמה פעמים. נותן צדקה לעניים, עומד לעיון נשמתה. פותח ספר ללמוד, לעיון נשמתה. לא שמה שנכונה מעיניו. יום השלושים ואחד, הרב ישין. רואה אותה בחלום. לובשת לבנים, עטופה לבנים, מחייכת, באה אליו. אדוני הרב, אל תאמר עוד קדיש, לא רוצה. אמר לה, מה, הקדיש שלי לא טוב? קדיש שלך יותר מדי טוב. כל פעם אתה אומר קדיש, בא אצלי מלאך, גברת זה לא המקום שלה. מקום יותר גבוה. כל יום עושים לי בבעיות האלה. 30 יום, עכשיו אני נמצאת עם חברה של צרכניות, לא מבינה שפה שלהם. מחר תגיד קדיש, עוד פעם יקחו אותי, דחי לך, די, תודה רבה. טוב. תראו, מדרגות, מחי ולחי. שאומרים קדיש בכוונה, כמו שהרב אמר, כמה מעלתו גדולה, מי שעושה קדיש. לכן, יום הפטירה של אבא או אמא עושים תענית, זה לא חובה, אבל אם אפשר, עושה תענית, כמו בריא, ברוך השם, לא יזיק לו, עושה תענית, ואותו היום מוקדש לתורה, לצדקה, למעשים טובים. יהיה אותו יום קדוש, ובזה מעלים את אביו מדרגה למדרגה. דעת מרן, אפילו מחר בניסן, מתענה ואומר, כל הזמן תפלו את הקריאה, נמוד. הרמ"א חולק על מרן, אומר לא, זה תענית בניסן, ניסן זה כמו ימים טובים, אסור לומר, אסור לעשות תענית, חולק.
אנחנו קיבלנו הוראות מרן. לא זזים דברי מרן. אם יש צורך, כמו יום פטירה של אבא או של אמא, יתענה. אם נוסע להתענות, אם יכול להתענות, יתענה. רק אם הוא חייש, חלש, תשכוח, בכלל, לא רק בניסן. כיוון שהוא לא יכול להתענות, יחסיר מהנימות שלו, יפגע בנימות שלו. ללמוד תורה עדיף מהכל, לכן לא יתענה. התענית נוצר של אנשים בריאים באופן שלא יפריע להם בלימוד שלהם. יש מנהג אצל האשכנזים. חתן מתענה בחופה שלו. למה? החתן מחלים לו כל עוונותיו. באותו יום החופה שלו, מעלים כל עוונותיו. אפילו עשיו כמה ירשע. הוא ייקח את מחלת בית ישמעאל. מקום אחר אומר, בסימת בית ישמעאל. אז מה שמה? בסימת. למה קורא את המחלת? שמחלו לו כל עוונותיו. רק הוא המשיך ברשעותו, שמו עליו. למדנו הקופנים שחתן מוחלים לו כל עוונותיו. אותו היום, אם אדם יתברך מהחתן, דבר גדול. לנקים כל עוון, אין עוון שמעוון. מוחלים לו כל עוונותיו. לכן, עושה תענית. חזר בתשובה, ועושה תענית. על ידי כך, עוזר לעניין המחילה שלו. זה טעם אחד, יש טעם שני, יותר פשוט. היה אז אנשים שיש להם בנות שהגיעו לנישואין, הבנות לא טובות, כעורות, איכה, לא שווים. וכן, ואז לא היו רואים פני הכלה. פעם אחת ראו אותה, אחר כך עד יום החופה. אז יום החופה, זה רואה ביתו כמו איכה, והוא יראה אותה, לא ילך לחופה. מה ככה? לוקח זאת, סמרטוט כזאת, לא רוצה. מה היה עושה? מזמינו אותו בצהריים, לפני החופה. ניתן לו יין לשתות הרבה. עשייה, הראש שלו עושה וון. שעה שבאה החופה, אלמו ברעמו. לא מסתכל עליהם. עושה לה קדושים, גמרנו. תפס אותו. נלכד. ושאין אותם. ככה היו עושים. לכן תקנו, אותו היום הוא עושה תענית. לא שותה יין ולא שותה מים. כבר, תענה, יבוא בחופה, רוצה יקדש, לא רוצה לא יקדש. בשביל לעקוף את אלה שעשו עוונטות. אצל הספרדים לא עשו עוונטות. לכן לא נהגו בזה. כותב כנסת הגדולה שבקשתה לא היו מתענים בה עם החופה. כותב מרן החידה בארץ ישראל לא נהגו לעשות חופה, לתענות עם החופה. ועוד כתבו ככה, דברי מנחם ועוד ועוד, אמרו שלא נוהגים הספרדים, רק אשכנזים עושים את זה. לכן, כמו שאנחנו מתענים, לא מתענים, גמרנו. אבל האשכנזים שכן מתענים, כתבו שאפילו חודש ניסן, מתעלים מתענות. לא כמו שרתן תעניות, שרתעניות של סער. זה תעני ששמחה. לכן מותר לתענות בניסן. זה וזה מורה הרמה מודה שמותר. אנחנו בלב אחיד לא מתענים. כל השנה, יום החופה, יום שמחה. היום החתן בעצמו מתרוצץ פה ושם, הולך לתזמורת, הולך לזה,
מי עושה את כל זה? הוא חתן. הוא הביא צדך, חתנית. זה לא כוח לעשות. מה יעשה? הוא כולו בתענית. הוא עושה לך לי. מזמין את זה, מזמין את הזמורת. מוחו, מישהו בעלו. לכן, לא מתענים. הכל עושה חתן, עושה להכין את זה ואתה מענות שבא פתו. מימי ניסן, כי הם מימים טובים. צריך קשת בלימוד התורה, בלימוד ההלכות. כתוב בשולחן ערוך, שואלים בהלכות פסח, קודם לפסח, שלושים יום. וכבר מיום פורים צריכים להתכונן, לדעת את ההלכות של פסח. שמע הלכות הרבה, הלוואי ויגמור אותם. ללמוד כל דבר ודבר. דבר שהוא נלמד, לא תבוא לו השאלה בכלל. אם לא ילמוד, תקל בכל מיני שאלות. לכן, ימי הימים האלה, כולם רצופים אהבה בלימוד התורה. הלכות פסח. צריכים לדעת הלכות פסח. הטור כתב, שואלין ודורשין בהלכות פסח. מרן כתב בשולחן ערוך, שואלין בהלכות פסח. השמיט מלאט בדורשין. לפי דעת הטור, כל בני ישיבות, מה שלומדים, בגר חודש ניסן, מפסיקים את הלימודים שלהם. בקמה, במציאה, יבמות, כתובות, מפסיקים. מתחילים ללמוד, הלכות פסח. ככה לך תטור. מרן לא סובר כך. המשיכו בלימודם. מה שכתוב, שואלין, זה דין מיוחד. היה להם בית מדרש, הרב יושב ואומר דברי תורה. אז הדין, יש לנו דין, במסכת סנהדרין, בתוספתא, פרק ז', שאם הרב, למשל, מלמד בעיניו, תלמידיו, הלכות שבת. קם אחד, הצביע, אדוני, יש לי שאלה. שואל בהלכות שבת. וקם עוד אחד הצביע, שואל בהלכות חלה. בהלכות כבוד אב ואם. הלכות מליחה. שואל הלכות אחרות. זה שואל בו, זה. מקדימים להשיב למי ששואל כעניין. הרב מלמד עכשיו שבת, ושואל בשבת, עונים לו. ושואל, יכול הרב לענה מהם. למה? קשה לאדם שהוא עוסק בהלכות שבת, שיתחיל להסיע את דעתו, שענה לו על מליחה. יכול להיות שיטעה. אדם, כשעוסק באותו העניין, הוא עונה את הקומית על אותו העניין. לכן, לעונה לו למי ששואל כעניין. בשביל שואל כעניין, לעונה לו. על זה כתוב, כיוון ששואלים בהלכות פסח 30 יום, זה נקרא כעניין. היה רב נמד בהלכות שבת. קם אחד שאל שאלה בהלכות שבת. קם אחר שאל שאלה בהלכות פסח. גם בהלכות פסח זה מעניין. לכן לא יכול להתעלם ממנו, צריך לענות לו. למה אלו ימים ששאלות של פסח. הרב מתכונן בבית שלו, וישאלו אותי, מה אני אענה? איך אדם יענה? אם הוא לא יודע, אם רבי לו שנער ובחגי המנהל לו. לכן הוא עוסק בהלכות, חוזר אותם, משנין אותם. כשהגיע לבית המדרש, הוא עונה לחומש שאלות שלו. זה כוונתו של מרן שואלים בהלכות פסח. לא כתב דורשים,
ואיפה למדנו את זה? הר"ן רבנו נסים, זכר מגילה, דף ל"ב, שכתוב בגמרא, משה רבנו תקן לישראל, שיהיו שואלים הלכות פסח בפסח, הלכות סוכות בסוכות, הלכות שבועות ושבועות. מקשה הר"ן, מה זה הלכות פסח בפסח? הלא 30 יום לפני פסח שואלים, למה אומר רק בחג, בפסח עצמו? אומר, זה לא קשה. פה שואלים, לעניין שואל כעניין, בבית הוועד, בבית המדרש. אבל מה שאומר שואל, דורשים הלכות פסח, זה ממש דורשים בכל בתי המדרשות. עוסקים באותן הלכות של החג. עם פסח בפסח, עם זכות בזכות. זה תרוסו של הר"ן. המשנה ברורה, אמר זה סברה יחידה. לא ככה לך, לא ככה לך. צריך לדרוש בהלכות פסח. בכל מיני ישיבות, חייבים להפסיק הלימוד שלהם. לימדו הלכות פסח. דבריו לא נכונים. הוא חשב, הר"ן זה יחידי, הוא שסובר את זה. זה לא כך. כשמנעיין, רואה, הרשב"א, הריטב"א, הרמב"ן, המאירי, הרשב"ת, כל אלה כתבו את הלימוד של הר"ן. כמה פוסקים כתבו את זה? אז הר"ן יפה עשה שהשמיד דורשים. שואלים בהלכות פסח, כמו שאמרנו. לא הכוונה שיפסיקו לימודים שלהם. יכולים להמשיך את הלימוד שלהם. רק אני שואל כעניין, אני נעיר. נאמר בפרשת השבוע, פרשה זו קוראים אותה בצער גדול. איך אבותינו שכחו כל אותו מעמד הר סיני, הלכו, לקחו עגל מסכה, והשביחו לו, והשתחוו לו, אלה אלוהיך ישראל. משה רבנו הוא הפטרון של ישראל, אוהב ישראל, סנגר עליהם, עשה סנגוריה. בא של הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מה אתה כתבת? כתבת, אנוכי השם אלוהיך, לשון יחיד, אתה אומר לי, למה אלוהיכם? אלוהיך, וכי אני עשיתי את העמון, לא יהיה לך אלוהים אחרים, אני עשיתי, אם אתה אומר לכם, אז הם אשמים, הם לא אשמים. אתה אמרת לי, אבל הם לא ידעו את זה. לכן אין עליהם קושיה. אתה לא צוות אותם, צוות אותי. ואחר זה יד תחבולה, מצא להם פתחון פה לישראל. אבל הדבר תמוה. אנחנו יודעים שהאדם הראשון בעלה צבע אותו שבע מצוות. מה שבע מצוות? עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, כל זה צבע לאדם הראשון. אז תאמר שלא אמרת להם, אבל אלה מהאדם הראשון, כולם חייבים להיזהר בשבע מצוות בני נוח. ואחת מצוות של עבודה זרה. אז מה אתה מתרץ בי? יש הבדל. כותב רמה, הנוכלי מסובב לעבוד עבודה זרה אסור, אבל לשתף עם עבודה זרה זה לא אסור בשבילו. השם אלינו שם אחד זה לישראל, אבל להם אם משתפים, אם אומרים, נכון הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הכבש הזה יעזור לו. תפשים, מחלועים. כבש יעזור לו.
השאר הזה עלה לו. טפשים, אבל זה שיתוף. ושיתוף זה לא חמור כל כך. לכן לא נזהרו על זה. וזהרו שלא יעבדו עבודה זרה לבד. וכן, ישראל מה עשו? עשו את העגל. מה אמרו? אלו אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. לא אמרו אשר העלך יחיד. העלוך. יחד, עזרו לקדוש ברוך הוא. זה הכבש הזה, החמור הזה, הוא עזר לקדוש ברוך הוא. מכרעין, זה פשוט. אבל זה עבודת זרה בשיתוף. בנינו אנחנו זרו על זה. אבל, ולכי אלוהים מהנים על פניי, זה זרה שלא יהיה אחר. זה משה רבנו. אני עשיתי דבר, לא עשיתי. אתה סבבת אותי, לא סבבת אותם. כל זה סנגוריה. אבל הוא אומר, למה יחרי הפיך בעמך אשר רוצית מארץ מצרים זרוע גדול ויד חזקה? כעד רבה, אני חושב כל כך עשית, בכל כוחי הוצאתי אותם, רק זה הגימור שנותנים לי? אז מה הוא מלמד? איזו סנגוריה זה? העניין, נבין במשל. אדם אחד, עשיר גדול, איש נכבד, בעל בעמיו. אשתו נפטרה, בקיצור ימים. אחר ככה, שנה שלמה טבל עליה. אחר כך, לא טוב היות האדם לבדו. פנה לשטחן, נמצא לי דבר, אשת חיל. ואת עיני הייתה אשה אחת, אישה צודקת, אישה פרשה בת אנשים גדולים. היה לה מסעדה עד לתחנה מרכזית. כל מי שהולך, מי שעולה, מי שיורד, קונה ממנה, הוא אוכל בתוך המסעדה. הייתה אישה צנועה, אשת חיל. והנה, בא השלחן הזה, הציע את האשה הזאת לכבוד העשיר הזה. העשיר הזה, אבל אני צריך לראות אותה. לראות אותה. בבקשה, תפדל. הוא הלך, הציע אותו על התחנה המרכזית. תיכנס בפנים ותאכל. תעשה עצמך אורח, אוכל. אוכל, ושים לב עליה. איך התנהגות שלה, איך הצניעות שלה, איך החכמה. טוב, הוא נכנס, נגישה אליו, פה יש כיור נטילת ידיים. טוב, יקה משהו. ישב, שמה לפניו מה לאכול, דגים, איזה דגים, וכן כדי הצבעות שלו. ועלו אוכל טוב, נהנה מאוד, ורואה איך שהיא מתנהגת עם כל האורחים, הכל בשניעות, הכל בחיבה, עושה פעלים יפות. תשתה מאוד ממנה, אין כמוה. קרא את השלחן, תגמור לי את העסק, תגמור. טוב. הוא הלך, סופר לה, האורח אחד, הוא תרשם ממך, מה תשארי לבד, כל פעם, תמוכרת מסעדה, תחתני, תביאי בנים בעולם. טוב, מסכימה. בואי לביתו, תשתי שם כוס קפה, ותראי אותו. אם תסכימי עליו, נגמור את העסקה. טוב, היא באה לשמה, ראתה אותו, ראתה שהוא מלומד, מתחכם, ובעל פנים, מידות טובות. כן, הסכימה עליו. קראה את השולחן,
כן, אני מסכימה. ישבו ערב אחד, עשו בורט. מה שהיא יש לה מהמסעדה, הכל יעבור לשוטו. והוא ייתן את דוניה כך וכך. עשו בורט, פס כמה. נגמרו את זה. אחרי שגמרו את זה, כמה ימים לפני חתונה, קבעו זמן החתונה, כמה ימים לפני כן, אמרה, בואי, מה הסמלה הזו שלך? כל שמן, זה, מהתגונים שלה, בואי, נקנה לך חליפה כמו בן אדם. בוא, הלך כל בו שלום. נכנסו שמה, נכנס איזה פקיד, אדוני, תביא לה חליפה לפי מידתה. טוב, ילך, הוריד חליפה יפה. כשתבדוד את זה, יש שם הפרגוד, תלך אחרי הפרגוד, למדוד את זה. אם את יודעת את זה, אז הוציאה הסמלה שעליה, הוא בא למדוד את זה. הוא בא, אך איזה יופי, עוד וידר. לקח את החליפה שלה, שם אותה בתוך מזוודה שהיה בידו. מה זה? מה לקחת? מה אכפת לך? תוציא לך חליפה, עשר חליפה. מה זה לך הסמלה הזו? מה תעשה? מה אכפת לך? תעשי את זה. טוב. טוב, לקחת. ביום האחרון, הם צריכים ללכת לרשם, לנשואים. יש שם מחלקת הנשואים, הרב, ראש המחלקה, רושם, כל מי שבא, רושם. אז הוא עדיין לא חסלה את המסעדה, הלך שם, אני יכול. בוא נלך לרשם. טוב, רק נגמור את הדגון שיש בידי ונלך יחד. הוא יושב כמו יושב הגחנים. קם, בזעם. את הפרימוס פתח אותו, סגר אותו. אני לא צריך את התגון שלך. אתה עושה ככה מלביבות, לא רוצה לחכות. היא לקחה את זה, שמה את זה, יש לה תיק, שם בתוך התיק. מה תעשי בזה? מה זכיך? מה זה נגיע לך? שמה את זה בפנים. וכמו, מהר, לפני שילך המנהל של המחלקה, אחר כך ידחה אותנו למחר. הגיע בראשו ברגע האחרון, זה כבר היה רוצה לקום ללכת, והם עצרו אותו. חידק, תעשה. טוב, אבל החוק אומר, 30 יום אחרי הרישום, עושים את החתונה. אז 30 יום. לא, חידק, תעשה טובה. מה, אני יש לי חוק, מה אני לא יכול לעשות? אתה רוצה, תלך הרב הראשי לירושלים, תביא אנשים טובים שמכירים אותך, יעידו שאתה אדם טוב, תשמור על שבעה נקיים, על ההלכות, אז הוא יקדים לך את החופה. טוב, ככה אתה. לקח שני אנשים מכירים, הביאו אותם אצל הרב, עשה כל מיני, כן, פרוטקציה, והרב אישר לו שעשייה חתונה אחרי שבעה ימים. אחרי שבעה ימים, עשה לו אולם, רחב ידיים, הזמין בסולתה ושמנה. עשה את החופה על הכיפק. תזמורת, רקודים, שמח, ברוך השם. אחרי שהייתה לו הצהרה שנפטרה אשתו, הנה, שלח לו הקדוש ברוך הוא אשת חיל. אישה טובה, ביופי, בחוכמה. אחרי שישבו, עשו שבעת ימי המשתה. אחרי שבעת ימי המשתה, יום אחד היה להם איזה סכסוך. סכסכו ביניהם. הוא צועק עליה והוא צועקת עליו.
רץ, הביא את המזוודה, הוציא משם את הסמנה, השינה שלה. תראי, מה ההצמרצות? עשיתי אותך בן אדם, קניתי לך עניבה יפה. היא רצה, הביאה את הלביבות שלא התבשלו. אמרה, מי רץ אחרי מי? אתה רץ אחרי ואני רץ אחריך. תראה מה הביא איתה. איך אותה לחכות? 5 דקות שהתבשלו. תראה אותם. זה אתה. תראה כמה אתה היית נהב אחריי. אז על מה אתה צועק עליי? טוב, נגמר. נעשה שעונים. יאללה, גמרנו. זה המשל. הנמשל, פרעו, הוא שבט ישראל. אבל הוא, כל הזמן זה היה חושב, כגר ידרכה, בארצו להם, ועבדו וענו אותם, 400 שנה. ועכשיו יש לו זמן, 400 שנה. בעצם, ישראל ישבו במצרים יותר מ-200 שנה. אז הוא התפלא, כשבא משה רבנו, שלחת ישראל, שלח עמי ויעבדני. אדוני, אתה לא יודע שבול? כתוב 400 שנה. אתה לוקח עכשיו? לא, לא רוצה. עד שאת בא הקדוש ברוך הוא, סלח אותו, דם, שפתיה, על הראש שלו, כנים, בטיח, ערוב, דבר. עד שירים ידיים, חומוס יום, תחמי עצומת. כן? היה מוכרח, נעלת. מי רץ אחרי מי? ולא, משה רבנו. הם רצו אחריך? אתה רץ אחריהם, בשביל יוציאו אותם ממצרים. בכוח גדול, ביד חזקה. למה עשית את זה? מרוב שאהבת אותם. אז למה אתה תכעס מהם? למה תכעס? וכי הם רצו אחריך? הם רצו לנסות? לא, אתה עשית את זה. אחי, תמחו להם. כמו שאהבת אותם אז, תעשה להם את הכבוד, ותמשיך, ותמחו להם. והם הראשים, סלחתי כדבריך. כן, זה היה לימוד זכות. שמשה רבנו, מסר לעצמו בשביל ישראל. והמדרש אומר, משל קטן אחר. משל, מלך, היה לו בן יחיד. והבן יחיד הזה, היה אדם טוב. פתאום התחבר לאנשים, חברים רעים, והסיתו אותו שיעשה פשע גדול. הוא שמע מלך, איזה כעס גדול. פשע גדול, זה יורש העשר, יכול להיות מנהיג, קרא את השר שלו, קח אותו, תוציא אותו להורג, אני יכול לסבול אותו. זה מה, יודע שהמלך עכשיו בשעת קצו, חביא כמעט רגע עד יעבור זעם. לקח אותו, לקח את הבן שלו, וריז אותו במחבואים, חדר בתוך חדר, בבית שלו. לא הרג אותו ולא שום דבר, לא נקעו. והיה כל יום יושב איתו, מי זה אבא שלך? איזה מלך אדיר, איזה מלך חכם, איזה מלך בעמדות טובות. ככה אתה בזה, את המלכות. למה אתה עושה דבר כזה? והיה כל יום נותן לו מוסר. אחרי חודש ימים, הייתה שמחה משפחתית. חתונה איתה, והזמינו את המלך, והמלך הלך לכבד אותם. השר יושב על ידו, כל 5 דקות, נהנה. עוד 2 דקות, נהנה. פנים עצובים, פנים זועפים. אמר לו, אדוני המלך, למה אתה כך? למה אתה זועף? למה אתה עושה הנחות? אמר לו, מה אגיד לך? כולם שמחים, כולם לוקדים, אני לא זכיתי לכך. בן יחיד היה לי והלך לעולמו. לא נשאר לי שום דבר. אמר, אני אשמח.
לכן אני נהנה. אמרה, אדוני, תחכה לי 5 דקות. אני אצא רגע אחת וחזור. טוב. הוא הלך, הביא את בנו של המלך. בן המלך נפל על רגלי אביו, בבחיות. אבא, תסלח לי, אבא, תמחול לי. וגם רבה, אני אהיה בסדר. נשמע לך שאני אהיה בסדר. נשמע כל מה שאתה אמר לי. רווח נפשו. ברוך השם. הוא חשב שהרגו אותו כבר. ראה שהוא חי. סתכל בשר שלו. איי, איי, איי. איזה שר חשוב אתה. תפס אותו, תחיל לנשק אותו, לברך אותו. ככה עשה משה רבנו. תפלל לקדוש ברוך הוא. הוא כועס על בעניו. הוא כועס על ישראל. משער כעס. אבל אחר כך, כשחמת המלך שכח, יאללה, שעת רצון, התחיל לברך הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לסחרו, קרן עור פניו ודברו אותו. הוא עושה כמו קרניים, עור שלו. והיו ישראל פחדים לגשת אליו. מהעור שהפנים שלו היה כמו שיוצא ניצוצו של אש. נתן לו את זה מתנה הקדוש ברוך הוא, בשביל שהוא הניס טוב על ישראל. כי טוב בעיני השם לברך את ישראל.